חושבת שזכינו למקצוע הכי מדהים בעולם. למקצוע שאתה כל יום עומד מול משהו חדש. אתה בעצם, אתה אף פעם לא משתעמם. כל פעם האתגר הוא כאילו, ואיך אתה, זה כמו איזה משחק כזה שאתה צריך לפענח אותו, איך אתה פותר את הלוגו הכי מדהים מאוד. אין מקצוע יותר יפה ממנו בעולם. והוא גם השפעה שלו על אנשים. אני נכנסת לחללים שאנשים שמרגישים שיש אדריכלות, אנשים מתייחסים אחרת, אנשים מתנהגים אחרת. זה פשוט מקצוע מדהים, מתנה ענקית.